טוב לכם. בגלל חג ושבת אני רציתי כבר לחזור לטלפון, הרבה פעמים בלי טלפון זה דווקא די מבאס. אבל עכשיו אנחנו רגילים למזג האוויר. היום יכול להיות די נעים בעיקר בצפון הארץ ומרכזה. האמת שדווקא לא צפוי גשם בימים הקרובים. זה ממש נעים בסך הכל. אם אתם יכולים לראות דווקא עכשיו את תמונת המקם, יכולים עכשיו לראות אותה. לא כל כך רואים גשם. עכשיו, יום שני, מחר, שנה למלחמה, 7/10. חכו לשנייה. כן. טוב, אז מחר ולהראה נעים עדיין. מעונן חלקית עד מעונן. וזה מביא דווקא גם קצת מעונן, עם קצת רוחות מזרחיות, רוחות מערביות קצת. זה משתנה. יש לי משהו בעין. עכשיו, יום שלישי. מעונן להגיד. אין סיכוי גם לגשמים ביום הזה. אבל עדיין יהיו רוחות מערביות ביום שלישי שהגיעו עד מזרח הארץ. ופתאום, מיום שלישי בלילה, גשם צפוי לרדת בעיקר באזור המרכז הארץ וצפון הארץ. יום רביעי, יום גשום. גשם מקומי בעיקר בצפון ובמרכז. גשם כבד גם בחרמון. לא יודע, אבל יש תקופה שיש גשם בחרמון. גם אתמול היה גשם בחרמון, אפילו כבד. וביום רביעי בלילה הקיימים התרסקו. אפילו צפוי רעמים וברקים לראשונה בעונה. וואו. שימו לב, ביום חמישי עדיין צפוי לראות גשם מקומי בעיקר בצפון הארץ ובמרכזה. הוא התחלש במהלך היום בהדרגה. ביום חמישי בערב עדיין צפוי טפטופים בעיקר בצפון הארץ. וביום שישי מעונן חלקית יכול לרדת טפטופים קלים מאוד ברמת הגולן ובחרמון. יש להם בחרמון לא טפטופים, ברמת הגולן טפטופים ביום שישי. וביום שבת נעים ונוח מעונן חלקית.